שלום חברים, ערן מהסדנה לעבודות גבס. השטח הזה שאתם רואים פה, עמד פה מחסן על רצפת עץ שקרסה. פירקנו את הרצפת עץ, זרקנו אותה ומילינו את הכל בסומסום. גובה של 10 סנטימטר בשביל לאפס את השטח הזה עם השטח הקיים. בעזרת המוט הזה אני מיישר את כל הסומסום. עוד מעט אנחנו נמלא עוד קצת סומסום שיסגור לנו יפה. מיישרים עם המוט, מרטיבים עם מים טוב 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 לשטוף את כל האבק ומה שגורם להידוק של הסומסום. ירייה שחורה שנפזר ומעליה את הטרס פאנל, את הדק החיצוני. למעשה זה הכנה זהה להכנה של דשא סינתטי. אז טרס פאנל על כל שטח. בואו נראה איך עושים את זה. כפי שאתם רואים, אפשר להתקין את הדק על כל משטח, על אדמה, על דשא, על כל מקום עם הכנה הנכונה. כל אחד יכול לעשות את זה. אין פה איזה משהו מיוחד שצריך לערב פה בעל מקצוע. רק תקפידו על הכללים, לשטח יפה את הסומסום, להרטיב אותו, שיהיה הידוק, ולהתחיל להניח את הטרס פאנל בצורה מדויקת. שתי השורות הראשונות הן המכריעות, הם יקבעו לכם את כל המשטח. אהבתם את הסרטון? תנו לייק. מי שלא נרשם עדיין, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ. תגובות, אני אשמח לקבל, אתם יודעים כבר, אני עונה לכל התגובות. וזהו, להתראות בסרטונים הבאים.